שלום רב, ערב טוב, ברוכים הבאים לאולפן נאוטיקה בבלגרד. מכבי תל אביב מתכוננת הערב למשחק המשחקים שלה כאן בפליי-אין מול בסקוניה. זו היריבה. זהו עם 6 שניות להתקפה. לורנזו בראון עכשיו מנסה לקחת זריקה על השמירה, ולורנזו בראון פותח בהפצצה. לורנזו בראון פנטסטי, חוטף גם את הכדור הזה כל הדרך. לורנזו בראון, זו בשורה גדולה של הרבע הראשון. בראון מרים את הזריקה הזו וקולע. לורנזו בראון is back. אמור לא סניק בשני המפגשים הקודמים. האווארד מרים וקולע את השלשה. מילה מקנטייר נצמד שם לבולדווין. בלאט מנסה את זה וקולע מצוין. צודק, הוא מבקש גם עבירה ולא מקבל. ומכבי בורחת ל-26-15, איזה רבע התקפי, 35 על השעון הגדול. לורנזו בראון עכשיו עם ההתרוממות, הזריקה והנקודות. לורנזו בראון חיכה עונה שלמה כדי להגיע למשחק הכי חשוב של העונה. מריץ עכשיו את ההתקפה של בסקוניה כל הדרך לצד השני, ויותר מכבי לא יכולה לעשות לעצמה, ועודד לוקח פצק מה. רק בגלל זה, אתה לא יכול לתת לשחקן כזה להקפיץ את כל המגרש. בדיוק מול בסקוניה, האווארד מתרומם ונחסם דקי. איזה בית ספר להגנה מכבי תל אביב עושה עליו היום. לורנזו בראון עד הסוף גומר את זה בשתי נקודות, ומכבי שוב בורחת ל-16 הפרש, 37-21. ומה תגידו על לורנזו בראון? כל מה שיש לה זה זריקות משלוש, מכבי יכולה לברוח פה באמת ליתרון גדול. בולדווין גם מכאן. איזה בית ספר לכדורסל מכבי תל אביב עושה כאן. בולדווין מרגיש חם, מבקש את הכדור, למרות שיש עליו שחקן גדול, מבקש אותו בפוסט-אפ. בראון לשלשה. לורנזו בראון בוער 18 נקודות במחצית הזאת. רוצה לקחת את הכדור, 5 שניות, 4 שניות מול חסיאל ריברו, 3 שניות, לוקח עליו את הזריקה וקולע אותה. מילה מקנטייר. סיומה של מחצית ראשונה, 55 מכבי תל אביב, 36 בסקוניה. ג'יי כהן מרים עוד שלשה וקולע אותה מצוין. עם האווארד ללורנזו בראון מרחוק. לורנזו בראון 26 נקודות ללורנזו בראון. תמיר בלאט עכשיו נותן טיפה יותר גודל בהגנה. איזה כדור של תמיר בלאט לווייד בולדווין. ווייד משאיר את הכדור שלו לתמיר בלאט, שולח את זה לריברו. ככה עושים את זה, פשוט הכל הולך למכבי תל אביב. זה בידיים של ריברו. מכבי עם עוד כדור, בלאט מרחוק, גם זה נכנס. לווייב מצליח להשתלט על הכדור וגומר את זה. ברבע הזה 7-4 לזכותה עד כה. ניבו, יופי של מהלך של ניבו, אתה יודע. ניבו קלאסי. בולדווין לתמיר בלאט מרחוק, בום! 99-74. הכדור הזה נעדף פעם אחת, שוב המתפרצת. האווארד לוקח את זה עד הסוף. יש כאן נקודות. עודד לוקח טיימר? לא. זה במכבי תל אביב, גם ג'ו תומאסון. וגם זה נכנס, הכל נכנס. יש להם שבוע קשה מאוד בשבוע הבא, שבולדווין מרים עוד אחת, וגם זה נכנס. פשוט התעללות של מכבי תל אביב הערב. הצמד הזה פשוט מטיס אותה. בולדווין עם עוד אחת, יואו! לא יאמן! נוקאוט של מכבי תל אביב על הפרצוף של איבנוביץ'. 111-82. מילה מקנטייר. תראו מה עושה לו קליבלנד. תראו מה עושה לו קליבלנד. מכבי תל אביב, פנתנייקוס, הקלאסיקה חוזרת. איזו סדרה ענקית. מכבי מגיעה לשם בראש מורם אחרי קונצרט של כדורסל. קונצרט, אין מילה אחרת.